באמת רוצה, אני לא רוצה, כן רוצה, מה? השיטה שלי זה להבין. לא יודע מה השיטה, אין שיטה שם. הבנה, בוא נבין, אני באמת רוצה, לא רוצה, למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, זה השיטה. בוא, מה רצית להגיד? דוגמה, אני אתן לך ככה, אולי זה אולי לא. כשאתה בא מגיע למקום, זאת אומרת, מהניסיון שלי, כשאתה בא ומגיע למקום, אתה אומר, אני לא רוצה שום דבר, ואז פתאום הדברים מציקים לך, כי אתה לא רוצה, כי פתאום אתה מרגיש אפאתי ודברים כאלה. וזה עצמו מראה שיש לך עדיין רצון למשהו אחר עדיין. זאת אומרת, שגם האפאתיות, יש לך סוג של התנגדות לאפאתיות, זה אומר שיש לך סוג של רצון מסוים עדיין לעשות איזה משהו. אם גם את האפאתיות וגם כל הדברים האלה שלא, אתה מרגיש לך רצון, גם את הדברים האלה, גם אותם כבר תכיל אותם, תשלים אותם וזה, אז אולי. אבל עדיין, כשאתה אומר, אני לא רוצה כלום, ואני מרגיש אפאתי עם זה עדיין, זה אומר שעדיין אתה רוצה משהו. לא, אפאתי זה ציון עובדה. אוקיי, עכשיו, אני יכול גם, אני יכול להיות עם הצד של להיות אפאתי ולהיות עם זה בסדר, אבל השאלה שלי שונה, השאלה שלי, אז זה מפריע לך, איך אני מגיע, רגע, אבל זה מפריע לך? שאתה אפאתי? אני רוצה גם להתקיים וגם להיות מושר. אוקיי, בואו נעשה את זה. רגע, בואו נעשה את זה. לא, השאלה זה מפריע לך קודם כל. רגע, הנה, הוא אמר לך. מה אמרת? אמרת, אני רוצה גם להתקיים וגם להיות מושר. עכשיו. להתקיים, זה סותר את המושר. בעיניך, לפי מה שאתה חושב, להתקיים, להתקיים, זה אומר סותר את המאושר? כן או לא? מה אתה חושב? לא תמיד. מה הוא חושב? מה את חושבת? לא תמיד. יפה מאוד. אני חושב ש... זה לא אומר שזה נכון, אבל יפה מאוד שגם לך יש דעה משל עצמך. לא, אני שואל אותו מה אתה חושב. אני משאל אותו מה הוא חושב, לא מה אני חושב, מה הוא חושב. כן, מה אתה חושב? האם בעיניך, מה אמרת, אני רוצה גם להיות מאושר? אני חושב שכן, כבר לא זה תמיד. אתה חושב שכן? בוא נעצור. אוקיי. עכשיו אתה מבין, אם אתה חושב שכן, אז או שתגלה שזה לא סותר, אבל אם זה סותר, אז אתה צריך לוותר על אחד מהם. נכון. נכון. אז מה אתה אומר? אתה בראש שלך מבין שלהתקיים זה אומר לרצות, ולרצות פירושו חיסרון, וחיסרון פירושו חוסר עושר, אז במילה העושר נמצא באין רצון, כאילו נמצא ברצון, ואתה רוצה את שניהם. בדיוק. יפה, יש בעיה, רצינית. מה עושים? מה הבנת? הבנתי שכל, שכאילו להתקיים ו... בעיניך. בעיניי, אוקיי, כשמתקיים אז יש לי רצון. רצון פירושו חסר, וחסר גורם לי לזה שאני לא אהיה מאושר. בעיניך. בצורה פשוטה. נכון. אוקיי, עכשיו... אז מה השאלה? שאלה מה עושים? מה עושים? יפה, אנחנו מסבירים מההתחלה. עכשיו נסביר מה זה רצון סתם, עכשיו בוא תקשיב, מאוד פשוט, אוקיי? תקשיב. להתקיים, יש שני מצבי קיום, יש שני מצבי רצון. תקשיב, יש שני מצבי רצון. בוא נעשה את זה בזה. יש שני סוגים של רצון, יש שני סוגים של עושר, יש שני סוגים של קיום. אוקיי, יש שני סוגים. אני לא יודע מה, אף פעם, בוא נגיד שלושה. זה יותר מעניין. שלושה יש, בסוף נעשה שלושה. כן, יש שלושה. תקשיב. בעיקרון, יש, קודם כל בוא נדבר על קיום. יש קיום שאתה יודע שאתה קיים, ויש קיום שאתה לא יודע שאתה קיים. בסדר? כן. יש קיום, אני קיים ויודע שאני קיים, ויש, האבן, היא קיימת ולא יודעת שהיא קיימת. בסדר? נניח, בתפיסה שלנו היא לא יודעת שהיא קיימת, אוקיי? כי מה שאמרת בהתחלה זה שאתה דיברת על 24 שעות, אמרת... אתה בעיקרון יכול להיות קיים, גם בלי לרצות. אבל אז אתה לא יודע שאתה קיים. אתה תהיה כמו אבן, דומם. אתה מבין מה אני אומר? כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת, קודם כל, זה עובד ככה. יש קיום, תראה, אתה קיים. זה עובדה שאתה קיים? עובדה, אתה קיים. עכשיו, מה שקיים לא יכול לא להיות קיים. בסוף, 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 משהו קיים. לא משנה איך תסובב את זה, בסוף יש משהו. יש מחויב המציאות, בסוף יש משהו שהוא קיים. עכשיו, הוא יכול להיות קיים בצורה כזאת, ויכול להיות קיים בצורה אחרת. עכשיו, אתה בכל מקרה קיים. אתה לא יכול לא להיות קיים. עכשיו, השאלה היא באיזה סוג קיום. יש סוג קיום של אני קיים, כאילו יש סוג קיום שאתה קיים, ויש סוג קיום של אני קיים, ואז אני קיים זה כרוך ב-אני, יש משהו שאני לא, ואם יש משהו שאני לא, אז יש משהו שחסר לי, יש משהו שחסר לי, יש משהו שאני רוצה. ואז יש משהו שאני לא מאושר, אוקיי? עכשיו תקשיב. בקיום הכי בסיסי, אתה לא מודע לקיומך, אוקיי? אתה לא מודע לקיומך, אתה לא חסר שום דבר, אין לך חיסרון, אתה לא רוצה שום דבר, ואז אתה לא סובל, ואתה גם לא מאושר.
אם אתה לא יודע שאתה קיים, איך תהיה מאושר? אפילו כשאתה קיים, אתה לא ממשיך לחיות אם אתה יותר בנקודה הזאת. אתה לא ממשיך להיות קיים. לא אכפת לי לחיות. אתה אומר, אפילו אתה לא יודע שאתה קיים בכלל. מי יוכל זה לא כבר, זה לא מעניין בכלל. אפילו לא שאתה קיים, אתה לא יודע. מי ידע בגוף הזה לשרוד? זה הדבר האחרון שמציק לך. אפילו זה שאתה קיים, אפילו שאתה אומר, אני, אפילו המחשבה הזאת, אפילו אני לא עובר לך בראש. אז מה אכפת לך מה יהיה עם הגוף, כאילו? אתה אפילו לא יודע שיש גוף, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים, אוקיי? עכשיו, בקיום הזה אין עושר, אין שמחה, אין כעס, אין עצב, אין זה, אין זה. זה סוג אחד של קיום, קוראים לו שלמות, אחדות, אין חיסרון, מה שאתה רוצה קוראים לו, בסדר? חושך. אין בזה חושך, אין בזה אור, זה שווה. עכשיו, יש את העולם שלנו שבו אתה קיים בקיום אחר, קיום של זה אני, זה לא אני, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, זה יש לי, זה אין לי, וכל הסיפור. עכשיו, מה שקורה אצל הבן אדם זה שהוא מצפה בקיום הזה לחוות את התחושה של השלמות שיש בקיום השני. אבל הוא אומר, אני גם רוצה להיות קיים, וגם רוצה לא להרגיש שחסר לי משהו. אני רוצה לדעת שאני קיים, בלי לדעת שיש משהו שאני לא. זה בעצם מהות הדבר. אני רוצה לדעת שאני קיים, בלי להרגיש שיש משהו שאני לא, כאילו שלא יהיה לי חסר שום דבר. אתה מבין? כן. וזה אי אפשר. אני לא יכול לספק לזה פתרון. זה השאלה. ברור שאני יכול. ברור שאני יכול. קודם כל, גם להסביר לך שאני לא יכול, אם נשכנע אותך שאני לא יכול, לא תרצה, וגם זה פתרון. אבל בוא נניח שאי אפשר, כי בעיקרון זה קונפליקט. זה קונפליקט, כי או שאתה אומר זה אני וזה לא אני, ואז יש חיסרון, או שאתה לא אומר זה לא אני וזה לא אני, ואז אין חיסרון, אבל גם זה אני. או זה, או זה. עכשיו, השאלה היא זה איך משלבים אותם. זאת בעצם השאלה. עכשיו, מה שאני מסביר פה, השיטה של ההנחאות, אוקיי? זה לאפשר לך להתחבר בתוכך גם לחוויה של הלא לא קיים, לא יודע, לא רוצה, לא מבין, לא חושב, כאילו של השווה. לא שאתה חושב שזה טוב, לא שאתה חושב שזה רע, זה שווה. ולפי מה שאתה אומר, יכול להיות שאני מחובר לחוויה הזאת, 300 צעות ביממה. כולם מחוברים, כן, כן, אבל אתה מודע, אתה מחובר עליה כל הזמן, מעולם לא היית נפרד ממנה, אבל אין כל כך תקשורת בין שתי ה... יש תקשורת רצינית, כי אתה מנסה להשיג אותה. אבל אתה לא מבין שאתה כבר יש לך אותה, לכן אתה מנסה להשיג אותה. אבל... תראה, פה תפשיב. אבל אם אתה יכול לגרום לי להגיע למצב הזה, אז בעצם אני לא יודע שקלתי לה, כי אני... כי ברגע שאני אהיה במצב הזה... נכון. תקשיב, אתה צודק. אבל אתה חווה את זה. מה אכפת לך על מה שהיא מדברת? אוקיי. רגע, אז הוא הולך בי. ככל... את לא הבנת אפילו מה הוא מדבר. אולי תתחיל להבין מה הוא מדבר. מה דעתך? מה הוא דיבר? מה הוא סתם, קחי כליל, מה אכפת לך? אל תתכסי גם אליי, אוקיי? תתלמי גם אליי. תקשיב, מה הוא שאל? הוא אמר, אם אני אהיה, אם אתה תביא אותי למצב שאני לא ארגיש שאני קיים, אז אני כבר לא קיים, אז אני גם לא חופה, אני לא יודע שאני לא קיים. אז הוא אומר, אתה תחווה, הוא כבר לא יחווה, הוא כבר לא קיים. איך הוא יחווה שהוא לא קיים? הוא לא קיים בכלל. אין מי שיחווה. הבנת? מה הבנת? הבנתי. הבנתי, יפה מאוד, עכשיו נסביר עוד פעם, כי בפעם הראשונה רק הקשבת, סתם, זה לא מסובך, אז באמת אלף פעמים. לא. נכון, זה מה ששאלת? אמרת, אבל אם תביא אותי לשם, אז אני לא אהיה קיים, אז זה לא נתן לי שום דבר, כי כבר עכשיו יש לי את זה, ואני לא יודע שיש לי את זה, אז מה עשיתם שתביא לי את זה? זה כמו למישהו, אתה כבר מואר, הוא אומר, אם אני כבר מואר, אז מה עזור לי להגיע להערה? כי אם אני כבר מואר וזה לא עוזר לי, אז אם אני אהיה מואר, מה זה יעזור לי? מה ההבדל בין להיות, בין כבר להיות מואר לבין להגיע להערה? מה ההבדל? אוקיי, מה את אומרת? אני אומרת שהחוויה הזאת, היא לא ניתנת לתיאור במילים. היא לא ניתנת, אי אפשר אפילו להרגיש אותה בכלל. רק לא במילים, אי אפשר, אתה עצמך לא יכול להרגיש אותה. אין אפשרות להיות בה. אין אפשרות גם להיות וגם בה. אם אתה בא, אז אם זה אתה, זה נפרד, נפרד זה לא בא. אוקיי, אז מה זה החוויה הזאת שאני מתכוון אליה? אז הנה, זה אנחנו מסבירים עכשיו. אוקיי, אז מה עושים? אז אני אסביר לך את העניין, תקשיב. יש את הדיפולט. בדיפולט, הכל אחד. תרצה, לא תרצה, כן תרצה, כולנו מחוברים, כולנו מאותו מהות, כולנו אחד. בסדר? זה הדיפולט, גם אם אתה מכיר בכך, גם אם אתה לא מכיר בכך. עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לשנות, לשנות במרכאות, מה שאני מנסה לשנות, זה לגרום לך להתקרב לחוויה הזאת באופן מודע. עכשיו, זה לא יהיה החוויה המקורית עצמה,
כי במקורית עצמה גם אין את החוויה של עצמה. זה דומה למקורי. זה כאילו יאפשר לך לרקוד עם שתי החתונות. אתה יכול גם להיות במקורית כאילו, וגם להיות פה כאילו. אתה כאילו בשניהם בו זמנית. אתה מבין את הרעיון? עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שאתה גם... אוקיי, בוא נסביר כבר איך עושים את זה. ואיך אתה עושה את זה לדוגמה? נגיד שאתה רוצה... מה אתה רוצה? איזה נגיד רצון השתחררת ממנו? לדוגמה, הרצון... להצליח כלכלית. יפה, הרצון להצליח כלכלית. עכשיו, אם אתה תגיד לעצמך, אני רוצה להשתחרר מהרצון הזה לגמרי, זה יביא אותך ללא קיים. נכון. אוקיי, יפה. עכשיו, אתה אבל כן רוצה להיות קיים. למה? לך תדע. בסדר? אבל אתה רוצה, עובדתית אתה רוצה. עכשיו, מה אני אומר? אני לא אומר, תנסה להשתחרר מהרצון להיות קיים. אני לא אומר, תשתחרר ממנו. אני אומר, תבין אותו. מה זאת אומרת, תבין אותו? אתה רוצה להצליח כלכלית? כן. לכן, קום בבוקר ותעבוד כפי כמה שאתה רוצה להצליח כלכלית. זה לא שיניתי את המצב. מה שאני אומר, אבל אתה אומר, כן, אבל יש לי בזה חיסרון. זה לא נותן לי. גם כשאני אשיג את זה, אני במצב של עכשיו. אני אומר לכם, נכון. אבל יש לזה יתרון, שבזכות זה אתה קיים. כי אם לא יהיה את הדינמיקה הזאת, אז אין שום דבר, אוקיי? אבל מה אני אומר? תנסה להבין למה אני רוצה להצליח כלכלית. אני לא אומר, אל תצליח. אל תרצה. אני אומר, תרצה, אתה בכל מקרה רוצה, כן? מה, התאמצת? אתה התאמצת לרצות להצליח כלכלית? או שהוא בא אליך, פגש אותך, בא לך, בוא נהיה חברים, ונדבק אליך. נכון? יפה. אז אני לא אומר לך, תקשיב, תחסל אותו. לא, הוא בא אליך, אמר לך, שלום, מה שלומך, אתה רוצה להצליח כלכלית? ולא יכולת לעמוד בפיתוי של הרצון הזה. מפתה אותך. אני אומר, לך אחרי הפיתוי, סבבה, תאמין, תהיה בנפרדות הכל, אבל תשאל לך, למה אני רוצה להצליח כלכלית? אתה מבין? עכשיו, אם אתה תשאל לך למה אני רוצה להצליח כלכלית, כי אני חושב שאני אהיה שווה יותר. למה אני חושב שאני אהיה שווה יותר? כי זה, ולמה זה, בסוף זה... זה הרצון שאני לא מזדהה איתו, זאת אומרת, אין לי היום את הדרייב הזה שאני בא להצליח כלכלית. אל תדאג, אני אחזור, אוקיי. לא, אבל זה לא משנה, יש לך רצון כלשהו, תקשיב, אני מסביר, תקשיב. יש לך רצון כרגע כלשהו, נכון? יש כרגע רצון כלשהו, לא שום רצון, לא שאלה, נכון? נכון. עכשיו, מה עושים עם הרצון הזה? בוא נדבר על מה שכן יש לך רצון. הרצון לא להיות משועמם. אני יכול, אני יכול לבחור רצון ולגרום ולהגיע למצב שאני בהזדהות מלאה איתו? מלאה אין דבר כזה, לא יודע מה זה זה, מלאה אין. לא יודע מה זה מלאה. כן, הזדהות, כן, למה לא? אתה גם יכול. אתה גם אין לך בחירה ואתה לא יכול ואתה גם יכול. ותקשיב שנייה, אני מנסה להסביר לך משהו. הרעיון הוא שכשאתה רוצה להצליח כלכלית או רוצה כל רצון אחר, תמשיך לרצות אותו, אבל תנסה להבין למה אני רוצה אותו. אם אתה שואל את עצמך מספיק בין למה אני רוצה אותו, ואם תבין למה אתה רוצה אותו, זה בעצם יאפשר לך גם לרצות אותו, אבל גם באופן מודע לא באמת לרצות אותו. כל רצון שאני חופר בו, אני מגיע להיות מושר. לא, לא, ולמה אני רוצה... הבנתי, הבנתי. לא, אבל זה לא כי אתה אומר, כן, אבל איך זה נתן לי לא לרצות אותו? אתה אומר, אתה שואל שאלה כזאת, אתה אומר, חקרתי, למה אני רוצה להצליח כלכלית? כי בסוף זה זאת עם מושר. עכשיו, מה אני אמרתי? אני אמרתי, אם תחקור למה אתה רוצה את הרצון, בסוף תראה שאתה גם לא...